שחקן 50 חיובים. תראה שהוא יוצא, אתה מוריד לו. יש לך כדור בקנה? להיות סותר. עליו? עליו? כן. יוצא. עכשיו, תן. אני לא יכול לראות בגלל הטלטלית. בגלל הטלטלית כפרה. מימוני, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק שנוקח. לא ברוד, אני על הכחול אני. וואי, זה סרטון! יש! בן של זונה. איזה סרטון, הנה, תרוצו לפנות אותו, בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו לי מישהו בראש. איזה סרטון אגדה. מה, לא ראיתי את זה, אחי? וואו, אבי, עם הרגל כזה. הוא יבנה זונות.